Thank you.
שלהם again, נקרא Song of Song. זהו, ותודה לכולם.
Thank you.
בשביל לא צריכים להסביר דבר. אז למה לנסות לתאר את מה שאי אפשר? Thank you.
Thank you.
אני אגיד תודות שוב פעם למשפחת מלמוד על הוורק פרום הום. תודה למשפחה על הכל, על הצילום, על כל הדברים. עוד יומיים להקליט אלבום של 10 קטעים ששמעתם 9 ויש 10. מי כתב? אני כתבתי את הקטעים. תודה רבה על הגנים, משה מקיאס.